שלום וברכה. היום נלמד הלכה מאחד הדברים החמורים בתורה, אחד מג' עבירות הנקרא גילוי עריות. כידוע, המפורסמות אינם צריכות הסברים וראיות, שאין לך יותר תינופת ובחת הדבר הזה של האינטרנט הפרוץ. כידוע. וכל מי שמעט מוח בקודקודו יודע ומבין שאי אפשר להמשיך להתנהג כיהודי כשר אם אתה מחזיק את זה הפרוץ הזה בלי הגנה אמיתית. אין פשרה בדבר, אין מי שיקל בדבר, וזה דבר פשוט. מה שיש כאלו מתעלמים, זה יצטרכו לתת תשובה. ואני בא לדבר עכשיו בתוך הנושא הזה על הלכה בתוך ההגנה הזו. יש חברה בעוונות הרבים, פניתי אליהם לכמה שאלות, אבל לצערי התחמקו והתחמקו, וגם אימו גם כן, לא משנה. שהם פיתחו רעיון של הגנה. מה הרעיון? פשוט הייתי שם את ההלכה הזאת בערב פורים שתצחקו קצת. הם נותנים לכם כמה אפשרויות של הגנה. כמה אפשרויות. בסדר. בא אדם אומר, תראה, אני רוצה הגנה חזקה, זה רוצה פחות, בסדר. מה זה בסדר? נגיד למי שרוצה. אבל הם נותנים לך קוד, שאתה עם הקוד הזה, אתה בשנייה משנה איפה שאתה רוצה. תרד להגנה הכי נמוכה, שם גם דברים אסורים אתה יכול לראות. לא דברים הכי הכי גרועים, דברים אסורים אתה יכול לראות. ואתה עומד ושואל, אני לא מבין, אם ממך את הקוד, אז איזה הגנה זו? הגנה צריך לעשות הגנה ממך. אם אתה, איפה השמירה אם יש לך קוד שאתה משחק עם זה? לא, זה בשביל הילדים. הילדים? הילדים ודאי שזה הרס וחורבן אם לא תהיה להם הגנה. אבל אתה, הרס וחורבן שלך הוא יותר מהילדים. הילד, אם אין לו הרס, אז רוחנית מסכן הלך. הלך, גמר את הסיפור שלו. אבל אתה גם רוחנית וגם את הבית שלך אתה מחריב. כל חלקה טובה, זוגיות, הכל זה משחית. אז איך אפשר לעשות את המשחק הזה? מה עשו אותה חברה לצערי? אתה רוצה הגנה אחרת שבלי קוד ניתן לך. ויש שם תקלות קשות מאוד. והתקלות האלו, פונים, אנשים פונים אליי, רבים מהאנשים, אומרים להם, סליחה, אבל זה לא עובד טוב, אז תלכו להגנה הפחות טובה. תגידו לי אתם, זה לא יצר הרע בשיאו? בעוונות הרבים, כמה צריך לשים לב לדבר, ותהיו עירניים בדבר הזה. אם כבר עושים משהו, תעשו אותו כמו שצריך. ואם אתם רואים שלא מספקים לכם את הסחורה, תלכו לחברה אחרת, ויש חברות אחרות שיתנו הגנה, שאתם גם מקבלים גלישה טובה למי שצריך לעבודה וכו', ולא להביא אותו למצב שמאלצים אותו ללכת למקום פחות. מה האינטרס? חקרתי את זה, אני לא רוצה לפתוח את הדברים. אבל יש להם אינטרס. שיהיו בשורות טובות, השם יצילנו, תודה רבה וכל טוב.